עוגיית מקארו. איך מכינים את העוגיה הצרפתית המושלמת הזאת? היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז אני ממשיכה לזרום איתכם ולמלא את הבקשות שלכם, והפעם אתם ביקשתם מתכון למקרונים. אז ככה, האמת שיש לי סיפור עם מקרונים, לא תמיד זה הצליח לי, ניסיתי באמת מלא מתכונים, אבל המתכון הזה הוא בהחלט מתכון מנצח שתמיד מצליח. מה שחשוב זה באמת לדייק בכמויות. מה שאני רושמת בתיבת המידע זה מה ששמים במתכון. מי שעדיין לא עוקב אחריי באינסטגרם, עכשיו זה הזמן לעשות פולו ולהשפיע בסרטונים הבאים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים את המקרונים המושלמים, תמשיכו לצפות בסרטון. נסנן לתוך קערה 65 גרם שקדים טחונים ו-100 גרם אבקת סוכר. נערבב את האבקות ובינתיים בקערת המיקסר נקציף 50 גרם חלבונים ונוסיף בהדרגה 20 גרם סוכר לבן. נוסיף קורת מלח ונקציף עד שהמרנג יציב. נעביר את קצף החלבונים לתוך האבקה ונערבב בתנועות קיפול. בהתחלה זה ייראה כאילו שזה לא מתחבר, תמשיכו בפעולה בסבלנות עד שהאבקה נטמעת בחלבון. נוסיף צבע מאכל ג'ל ורוד ונמשיך לקפל עד לאיחוד. שימו לב, זה המרקם שצריך להתקבל. נעביר לשקית זילוף עם צנטר עגול וחלק ונזלף את המקרונים מהמרכז. שימו לב, מהמרכז ולא בזווית, כי זה מאוד מאוד חשוב לצורה העגולה והאחידה. דופקים את התבנית להוצאת בועות אוויר וניתן למקרונים לנוע חצי שעה עד שנוצר קרום יבש. עושים בדיקה עם האצבע. נכניס לתנור שחומה מראש ל-150 מעלות כ-10 עד 12 דקות. לקרם וניל נקציף 200 גרם חמאה רכה, נוסיף 300 גרם אבקת סוכר ונמשיך בהקצפה. נוסיף כפית תמצית וניל ונקציף 6 דקות. נעביר לסק זילוף עם צנטר משונן ונזלף מסביב לעוגיה. נמלא את המרכז בנוטלה ונסגור בעוגיה נוספת. וואי וואי וואי, כמה שזה יפה! וטדאם! עוגיות מקרון בקלי קלות. וואי וואי וואי, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותעזרו לי להגדיל את המשפחה המהממת שרק גודלת וגודלת. איזה כיף! יופי, תצפצף לי בסרטון. מבחן הטעימה, כבר אמרתי?